אורי לוי, הערוץ הראשון, שלום לך, לאון אמירס, יושב ראש התאחדות עולי אמריקה הלטינית, ספרד, פורטוגל בישראל, שלום גם לך. כבר בדקתם את האופציה? לך יש כבר דרכון ספרדי, אז אתה לא דואג? קודם כל, יש הצעת חוק, אנחנו צריכים להמתין שאכן, אחרי שממשלת ספרד הניחה בפרלמנט הספרדית הצעת החוק, צריכים להמתין שאכן יהיה חוק, שיהיו תקנות. זה הולך קצת יותר להתחיל... מהר מאשר אצלנו? אני מניח שזה לא ילך. לא ילך. תראה, חיכינו 522 שנה. אני מניח שצריך ניתן להמתין עוד כמה חודשים. כן. שאני חושב. אוקיי, והערכה שלך זה יעבור? אני כמעט בטוח שזה יעבור. כן? הרי יש... כוונות רציניות ביותר משר המשפטים הספרדי גל ירדון של ממשלת ספרד לקדם את נושא קבלת אזרחות לספרדים, ולכן בהתחלה דיברו על מינימום שנתיים תקופה שצריך להתגורר בספרד, הורידו את זה, אחר כך אמרו שצריך לוותר על הדרכון הנוסף. וגם עכשיו, בזה, גם בזה את זה ירדו מזה. ירדו, אוקיי. אז למעשה מה שנשאר זה לאשר את החוק בפרלמנט, ולהתחיל להוכיח, אם אכן אתה ספרדי, כבר לא נתבקח מי הוא יהודי, אלא מי הוא ספרדי. מי הוא ספרדי, אז זה הולך 500 שנה אחורה, אולי גם יותר מכך? לא מדובר על הוכחות ישירות כמו מי לא ש... לא יעשו בדיקות דם, יראו שגנטית זה לא כמו מקרה של מי שרוצה דרכון גרמני, אומרים תביא איזה דרכון של הסבא, של הסבתא, אבל כן, אם מישהו הוא ממשפחת טולדנו, ויביא ספר על משפחת טולדנו, או מישהו יוכיח שהבנק קרמונה, שבעיר קרמונה, זה הבנתי. של יהודים, והוא גר פה בבת ים או בירושלים, יכול להיות שהוא יקבל את הדרכון. איך על הדינו שלך? תראה, אני כבר מזהה שאני בבעיה, כי אני לוי, וזה די אתה לא ברשימת שמות המשפחה... אני מאוד מקווה שכן, אני דורש. איך ספרד יכולה לחיות בלעדיי כאזרח? זאת אומרת, יהיה לה מאוד מאוד קשה. עד עכשיו היא לא הסתדרה מי יודע מה, אולי... תראה, אני כן בודק. תראה, יהודי בולגריה זה מעניין, הם מאוד מאוד מעורבים, יהודי בולגריה. למשל, יש שם כמו אשכנזי אצל הבולגרים. והוא בא מהצד הבווארי, אוקיי, הצד האירופי אל תוך בולגריה. גרציאנו, זיקו גרציאני המפורסם, המנצח המפורסם עליו השלום, הגיע מאיטליה לבולגריה. המשפחה שלי הגיעה לטורקיה, זה אני מניח מה שנקרא יתרון גדול, כי בתקופת האימפריה העות'מאנית הייתה באמת, היה הגירוש הספרדי, ויתכן מאוד שהמשפחה שלי, המקורות הגיעו לטורקיה, משם לבולגריה. ומכאן תבוא, זה, הנה הוכחה. ואתה רוצה? איזה שאלה? מה זאת אומרת? יש שם את ברצלונה, נדל, יודעת מה זה להיות אזרח ספרד, להיות אזרח ספרד, כשגם נדל אזרח ספרדי, אני ונדל מאותה, עם אותה נתינות, זה לא הדבר שהולך ברגל. בסוף לכדור. יש לי גם טענה, יש לי גם כמה טענות מנצחות. למשל, אני מקופח באופי, זאת אומרת, אני תמיד מרגיש מקופח, וזה פוסט-טראומטי מהאינקוויזיציה, מהגירוש, ואני דורש צדק חברתי בעניין הזה. מה השאלה? אתה יכול להבין את ההיגיון? או שאתה לא מחפש היגיון, מה אכפת לך, אין לך דרכון ספרדי, מה לא מחפשים פה היגיון? באמת אין היגיון, בוא נשים את הדברים על השולחן. 500 שנה אחורה, מה ההיגיון ואיזה היגיון יש כאן? צדק היסטורי? בסדר, צדק היסטורי, אוקיי. יש הרבה מקומות שיכולים לעשות איתנו צדק, שחייבים לנו צדק היסטורי, ואנחנו יכולים לקבל שורה ארוכה של דרכונים אם אנחנו נלך על כל הצדק ההיסטורי. אם זה שווה או לא, אני לא יודע, זה דברים שצריך לבדוק אותם. אגב, זה לא חוק שאמור להיות פתוח forever. יהיה חלון הזדמנויות שבו אפשר יהיה להגיש את הבקשה. אני אגיד לך מה כולם יגידו. יגידו, למשל, אם זה יקל עליי להשיג ויזה לארצות הברית, אז אני אלך על דרכון ספרדי. אם זה יעזור לי, אני יודע מה, בכל מיני קשרים כאלה ואחרים, אני אלך על הדרכון הספרדי. אנשים פה מגיעים למקומות באמת הזויים בבקשה שלהם לקבל דרכון זר. נכון. פולניה ועוד כל מיני מדינות. בולגריה, גם בולגריה מחלקת חופשי דרכונים. אז אתה יכול להשיג לך אחד כזה. מה זאת אומרת, אבל ספרד עוד יותר טוב. יותר שווה. עכשיו תסביר לי פוליטית. אני אסביר לכם. מה ההיגיון? אני אסביר לכם. קודם כל, כרגיל, במדינת ישראל, שכל נושא מגיע לידיים של הישראלים, הם הופכים את זה לפרקטית, ואומרים תכלס, מתי אני מקבל את הדרכון, מה אני צריך לעשות, כמה זה עולה, וכולי. חבר'ה, אנחנו מדברים על 522 שנה. אנחנו מדברים על 3.5 מיליון יהודים, שלא מתגוררים רק בתל אביב ובת ים, מתגוררים בלונדון, באוסטרליה, בארצות הברית, בצרפת, והם אנשים גאים. רגע, ההנחה היא ששלושה מיליון וחצי יהודים שחיים היום, הם מצאצאי מגורשי ספרד. נכון, נכון. כמה גורשו אגב בגירוש? 800 אלף מיליון. עכשיו, האנשים האלה, חלקם הם ספרדים בדם, הם גאים להיות ספרדים. אני יכול לספר לכם שדוד שלי מבאר שבע, שהוא בגיל 88, הוא הגיע אחורה כמה דורות, והוא גילה שאנחנו באים ממשפחה של מישהו שקראו לו סמואל פלסט, שאמרו לו או תתגייר או תצא החוצה, הוא יצא החוצה, הלך לסלוניקי,
בא לאחר מכאן... לא תתגייר, תתנצר. תתנצר, סליחה, תתנצר. אנחנו מלאדוסים. לא, לא, כשאיתן קבל אמר, אני לא זה, אני כבר התבלבלתי לגמרי. עכשיו, אני אומר, אמרו לו, או תתגייר... או תתנצר. או תתנצר, או תצא, ואז הוא יצא. והלך לסלוניקי, ומסלוניקי לאיזמיר, בכולי בכולי. איזמיר המשפחה שלי. נכון. עכשיו, יש אנשים... אולי אתה קרובי משפחה גם. יש אנשים שהיו גאים להיות ספרדים. חבר'ה, זה לא צחוק. כל יהדות סלוניקי, היו 50,000. הושמדו על ידי הנאצים. נכון. והם הרגישו את עצמם ספרדים. לא היה להם דרכון. סבתא שלי, כאשר חיה באיזמיר, ויש לי פה מסמך אוריגינלי בשחור לבן, שהיא רצה לצאת לארגנטינה, היא פנתה לקהילה הישראלית של איזמיר, הקהילה היהודית של איזמירנה, והיא הייתה צריכה לצאת, לא היה לדרכון. מי חתם לה לאישור הזה? הקונסול, מר פי פרנקו, הקונסול הספרדי באיזמיר. כלומר, היהודים הספרדים הרגישו... זה מה שהתחיל אותי עכשיו, אתה יודע שזה מאוד מסודר, ואני עכשיו רואה כמה אני מפגר בתחרות הזאת על השגת האזרחות. אתה צריך לפשפש, אורי. מה? איפה נמצא את הדברים האלה? דווקא אתה יכול להיות רגוע, ונגיד לך דבר. כשאתם קוראים בספרדית את מה שנקרא דברי החוק, את כוונות המחוקק שבספרד, הם מנסים עד כמה לקשר את הספרדים לכל מיני כללים, לכל מיני רעיונות, למנהגים, ולא לבוא ולהוכיח מתי יצא מטולדו או מתי יצא מברצלונה. ולכן אני אומר לך שלמשל... אם אני למשל, המשפחה דיברה על הדינו בבית, זה סוג של יתרון, נכון? נכון, נכון. למרות שאני לא מצליח לדבר. נכון, אם יש איזה ספר, אני אתן לך דוגמה. אתה יכול להגיד לי לשומע על הדימות. נכון, אני אתן לי הקלטות של אבא למשל. אני אתן לכם דוגמה. זה בעיה. בסדר, אבל יהיה לפחות, אתן לך דוגמה. פנו אליי המון משפחת עמנואל. משפחת עמנואל יש ספר שכתוב על המשפחה, מתי יצאו, בכולי בכולי, בכל מיני משפחות. אפילו איזה ספר. איזה כתובה, אם על פי הכתובה התחתנו סבא וסבתא על פי נוסח ספרד ולא על נוסח אשכנז. האם יש איזה גלויה, איזה ספר תנ"ך ישן? אני אומר, זה התחלה טובה. זה נכון שיכול להיות שזה ווין ווין. כלומר, הספרדים רוצים את היהודים המיליונרים. השלב הבא יהיה... אני מוטרד מזה. תראה, יש עכשיו גל כזה של השבת נכסי יהודים שחיו במדינות ערב. תביעה נגד ספרד. צריכים ללכת עוד צעד אחד קדימה ולהגיד, אהבה. יפה. תממשו בעבורנו את אותם נכסים שאנחנו השארנו בזמן הגירוש. כבר אני אומר לך, כאילו עורכי דין שיעשו מזה כסף גדול מכל הסיפור הזה של אזרחות ספרדית ומימוש הנכסים, כמו שאת מדברת עליו. אני מודאג מזה שזה לוקח זמן, מהסיאסטה. הספרדים זה עם הסיאסטה, תהיה שם הפסקה. אנחנו רוצים מהר, אין לנו זמן. זאת אומרת, אני רוצה אזרחות ספרדית עכשיו, יש משחק בשבת. זה לא צריך להספיק להגיע, זה לא ככה. נצטרך בדרכים אחרות. קודם כל, כשאנחנו נתחיל לראות את הדרכונים הראשונים, ואני הייתי אומר ככה, כשאנחנו נתחיל לראות את האישורים הראשונים מהקהילה היהודית שבמדריד, שהם אומרים על מישהו שהוא ספרדי, ועם זה יתחילו את כל ההליכים, אנחנו נהיה שמחים. אני יכול לומר לכם שהטלוויזיה בספרד, אני דיברתי עם איזה 30 ערוצים בעיתונות, הם בהיסטריה, והם אומרים שזה מהלך היסטורי, והם מרגישים מעין מצב שהם פורים את החוב הזה כלפי היהודים. זה נכון שנכון להיום לא עשו הרבה. כי אני עדיין לא שמעתי ממלך ספרד, שהוא ביקש סליחה. מלך ספרד הגיע לאיזה בית הכנסת בארצות הברית. אבל היה סביב, לא רוצה להגיד חגיגות ה-500 לגירוש, כי זה לא בדיוק משהו שחוגגים, אבל היו אירועים. זה לא היה סליחה. ויש עוד נקודה שכולם, אף אחד לא מדבר על זה. באחד הסעיפים שבחוק, אתה תצטרך להשביע מול מלך ספרד. לשווה. ולומר לו שאתה מתחייב... אני אישית את הספרד. גם את החוקה הספרדית, וגם את כל השושלת של המלך, ואני לא יודע אם תפנה למרוקאי. אבל אתה יודע, זה עומד בניגוד מוחלט לכל המגמה האירופאית, שהיא מצמצמת את הזרים שהם בעלי אזרח. זה נכון, אבל... או שזה רק לפי יהודים. זה נכון, אבל צריך להבין מה מרגישים, כפי שהגרמנים מרגישים בפנים משהו לאור השואה, הספרדים יש להם בפנים... איזה משהו שהם אומרים, סליחה, גירשנו 800,000 יהודים, ואיפה הם? הם היו יכולים להציל את העתיד שלנו. הם מדברים עכשיו על פרס נובל. רגע, אני רוצה להגיד משהו לאורי, כי הוא איש חדשות ותיק. תשמע, כל הטיעונים האלה שהם נשמעים טיעונים פנטסטיים, אתה יודע, בסוף יתהפכו גם עלינו, יבואו פלסטינים. נכון.
נכון, 100 שנה. לגמרי. 200 שנה, נכון, אולי גם עוד. נכון, למה 200 שנה? זה יבוא הרבה יותר מהר, אורי. יבוא הרבה יותר, הרבה יותר מהר. ונגיד, מה שאתם מקבלים ממדינות נכון, אירופה, נכון. בככה תמורה לכך שהם גירשו אתכם והתעללו בכם. גם לכם יש חובות, אם יגידו. גם, בדיוק. נכון. זאת אומרת, זה לא רק העולם חייב לכם, אלא נכון. גם אתם. יכול להיות שיש פה בכלל איזשהו תרגיל של הפוך על הפוך. תרגיל של מאוד מוסר. אז לא בטוח שכדאי. האיחוד האירופי פועל ככה, כן. זה גם גישה. אני אגיד לך משהו. אני הייתי המון פעמים בספרד, בסגרת העבודה, שידורים כאלה ואחרים. תמיד הרגשתי בבית בספרד. זאת אומרת, זה נותן לי יתרון מסוים. זאת אומרת, אם אני אבוא למלך ברגע הזה שאני אשבע, ואני אגיד לו, אני הרגשתי תמיד בבית אצלך, זה מקדם אותי בתחרות. נכון? נותן לי סוג של יתרון. אני מניח שכן. אני מניח שכן, ואני מקווה שגם כל השינוי הזה של הדרכון הספרדי ישנה את הכדורגל הישראלי, שזה קטסטרופה ליד מה שקורה, ונביא לביתר שחקנים יותר טובים מסלטה ויגו. וזה משהו, ואז אולי איתן כבל, אם הוא יראה שחקנים טובים, הוא כן יבקש את עזרה. נבקש גם מאראל מרגלית. אראל מרגלית הוא אבו לאפיה. אראל מרגלית הוא אבו לאפיה, נבקש שגם הוא יבקש. וגם מיצחק נבון. המון יתרונות, תשמע, המוזיקה נהדרת. אני אומר לך, יש המון יתרונות להיות אזרח ספרדי. מוזיקה, כדורגל, מה שאתה לא רוצה. יש שם כל כך הרבה תרבות הרי בספרד. יופי, אנחנו הולכים על זה, זה בסדר. אני בעד. הם יודעים כמה יהודים וישראלים מתלהבים מהרעיון? הם מודעים לעובדה ש... הם יודעים, ואני יכול לומר לכם שההתעניינות זה דבר אדיר. אנשים מתקשרים. בשואלים, אנשים שומרים, הם לא שומרים את המפתח של הבית כמו שעשו באיסטנבול או באיזמיר, אבל אני יכול לומר לך שהם שומרים דברים מדהימים, או ספרים, או גלויות, או נוסח של שירים בלדינו, נכון. באנשים, חלק, אני לא מדבר על הדור הצעיר, אבל על הדור הזה של ה-80 פלוס, הם מספרים מה למדו בבית, והם אומרים, אנחנו תמיד הסתכלנו על טולדו, והסתכלנו על התרבות הספרדית ועל המוסיקה, והם רואים את העסק הזה כ... דבר רציני ביותר. ולכן אני אומר, הם לא רואים כל כך את הפן העסקי, זה לא שהם מחר באים להשקיע, אבל אני יכול להבטיח לך שיהודי אמריקאי או בריטי, שהוא מולטי מיליונר, ואם הוא יהפכו אותו לספרדי, הוא יצטרך להשקיע או בתל אביב או בברצלונה, בטוח שילך לברצלונה כי המחירים הם נמוכים יותר, אין שום ספק, והוא ירגיש איזה משהו, תשמע, פתאום מתייחסים אליי, תראה, אני ספרדי, ומדינת ישראל... אכן, הם רואים גם מה קרה למרוקאים שהלכו לוונצואלה ומה קרה למרוקאים שנשארו פה. בולגריה עשתה את זה. בולגריה ניסתה לגייס את כל הבולגרים, לא היהודים, כל הבולגרים בתפזורת, כן, בכל העולם, כדי לחזק אותה כלכלית. בסופו של דבר נכשלה כישלון חרוץ, כי הייתה כל כך חלשה כלכלית שלא היה שום אינטרס לאף אחד לבוא לשם ולהשקיע כסף. אגב, בישראל בשנים האחרונות מדברים על ספרד ויוון כמודלים גרועים מאוד. ממש ככה. הם לא איזה מודל כלכלי שהעיניים נשואות. מה שאת אומרת, אל תרוץ כל כך מהר. לא יודעת, זה נראה לי. אתה רוצה להציק לי עכשיו. גם הבי פרודקט. טוב מדי, כדי להיות אמיתי. גם הבי פרודקט של כל הנושא הזה, אני מציע לכבוד הנשיא שמעון פרס, שיפנה לנשיא בנצואלה מדורו, שהוא בעצמו ספרדי, אולי נהפוך אותו לספרדי, נהפוך אותו ליהודי, ואולי שוב נתחיל את היחסים בין בנצואלה לישראל. תדע לך שמדורו, נשיא בנצואלה, הוא ספרדי, והוא מגירוש ספרד, אולי נהפוך אותו ליהודי. בכלל, הפטנט הזה של גיוס יהודים ככוח כלכלי הוא היסטורי. זאת אומרת, זה קורה המון פעמים בהיסטוריה של שליטים, שמגייסים יהודים ככוח כלכלי כדי לשפר את המצב הכלכלי. אנחנו יודעים על אפיפיורים כאלה ואחרים בהיסטוריה ש... פנו ליהודים, קראו להם לבוא אל איטליה למשל, כדי להתחזק כלכלית. זה היה הרעיון שעמד מאחורי הגיוס. ומתי שהוא אחר כך כותבים את הפרוטוקולים של זקני ציון. ואחר כך הצטערו על זה. לא, כותבים את הפרוטוקולים של זקני ציון ומאשים את היהודים בכך שהם מנסים... תמיד זה יוצא רע בשורה התחתונה. להשתלט על העולם. לא יודעת, זה נראה לי... האמת משונה. כן. תראי, אני מבין ש... אני לא רואה את כסף ישראל עושה איזה מין מהלך כזה. תראי, אני מצליח להבין את המנטליות של הצבר שנולד בארץ מ-48 עד עכשיו, ורואה בזה איזה משהו פרקטי וכו'. אבל אנחנו לא מדברים על זה. אנחנו מדברים על דורי דורות. על משהו סנטימנטלי. נכון, תנסו לקרוא משהו על יהודי סלוניקי. למה אני נתת את הדוגמה? הסנטימנטלי לא יעבוד כאן. לא יעבוד כאן. אין מספיק אנשים שזה עומד לדבר אליהם סנטימנטלית. באמת. הפרקטית כן. אנשים יחפשו למה שווה להשיג דרכון ספרדי, ואם זה שווה ילכו על זה. כי מי שזה יכול לדבר עליו סנטימנטלית, נכון. הוא בדרך כלל ציוני, נכון. הוא בא אלה מטעמים ציוניים, והוא אומר לעצמו, אני עליתי לארץ, מה שכן, אנחנו לא דיברנו בזה, יכול להיות עת הקלה של הנושא, ואני מנסה לסיים, זה לפחות איזה מיליון ספרדים שחיים באמריקה לטינית, כן. שאין להם שום קשר ליהדות, ויש להם שם פרס, מורנו וקרמונה וכו' וכו', אוקיי. שהם יגיעו לבקש את הדרכון הספרדי כדי להתחיל לעבוד בספרד, ולא יודע איך הם יתחילו לסנן את הנושא הזה. אני כבר רואה בלגן. לאון אמיר אסל. אבל בבקשה. תודה רבה לך, אורי לוי, תודה רבה. תעמוד בתור, יכול להיות שבעוד שנתיים. אני הולך על זה, מה יכול להיות? בעוד שנתיים תקבל את הרכב. בשנה הבאה בברצלונה אמרת? איזה שאלה, רק ברצלונה. תודה רבה.